אימא עוד דנה. נעים עוד להכיר. אה, ג'נטלמן על הבוקר שלחו לי. יפה. באתי לפנק אותך בכמה מתנות. איזה חמוד אתה. תתכונני למתנה השמימית שלך. תגיד לי, איפה מצאת את הדבר הזה? חיפשת בהרבה ארונות? אתה אהבל. קוביות בצבע שוקו אומר צרפת אבל הוא די מרוקו. גילי, אתה מהמם. תודה רבה, אני יודע. בטח עושה את זה להמון בנות. נכון. בנות ובנים אגב. בן אדם מאוד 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 מרוכז בעצמו ולא מודע לסביבה. את מסתכלת? את מרוכזת? אני מסתכלת שחבל לך על הזמן, אני לא רק מסתכלת, אני גם מתאבה. אהבתי את המבט. אהבת? בן אדם, אני רוצה קצת לבוא רגע עכשיו. תוציא אותו מפה.